מהי חנוכה? איך אנחנו יכולים ללמוד מחנוכה על אור? אנחנו נעשה כאן מפגש שהוא גם פילוסופי וגם היסטורי, וגם נקרא לזה תרבותי. נעבור על כמה זוויות של חנוכה, כדי לנחות בשאלות הפילוסופיות שמעניינות אותנו כתמיד, הייתי קורא להם שאלות האור. מהו אור? האם זה ראוי שיהיה חג האור? אבל לפני כן נעבור בסקירה זריזה יחסית, כדי להזכיר לכם מה צפוי לנו בחנוכה, או מה יש לנו בחנוכה. בסדר? טוב, מה אנחנו יודעים על חנוכה בעצם? קצת. אירוע, יש אירוע. חנוכה מבוסס על איזשהו אירוע. שאלתי את הבת שלי היום, תכלס, יאללה, מה זה חנוכה? זאת אומרת, זה די ברור, היה פח, היה שמן, היה מנורה, היה מקדש, היה זה, והיה נס. היו רומאים, היו יהודים. היו כל מיני, היא לא זוכרת את הפרטים, אבל היה מנורה והיה נס. זה ברור מאוד שזה מה ש... כן, גם הבת שלי ענתה אותו דבר. פח השמן. פח השמן, זה מה שהיא יודעת. אז בואו ננסה, עכשיו, זה שמשרד החינוך ומערכת החינוך שלנו מדגישים, והתרבות שלנו מדגישה את עניין פח השמן, זה נושא מדהים, אפשר לומר, מבחינתנו. משום שפח השמן עוד נפגוש אותו כאן, אבל בואו נתחיל לפחות לפי סדר כרונולוגי, במה יש לנו בחנוכה. אז יש לנו קבוצה של חשמונאים, קבוצה של חבר'ה לא ברור מאיפה, למה קוראים להם חשמונאים, אנחנו לא יודעים, זה כינוי מאוחר. קראו להם מכבים, כפי הנראה, ויש ספר מכבים, ספר שנכנס לבייבל, לתנך הנוצרי. ומסופר על תולדותיהם של באמת שושלת של כהנים שהפכו את עצמם למלאכים. דבר מדהים, ומרדו, ובאמת בסלבקוס הרביעי, אפיפנס המתגלה, מרדו בו, יצרו מרד מדהים, ואפילו ריבונות, אוטונומיה, ריבונות, 80 שנה בחסות יוונית, מה שאנחנו פחות יודעים, אני מנסה היום לספר את כל מה שאנחנו לא יודעים. מה שאנחנו פחות יודעים עליהם, פחות מלמדים אותנו עליהם, שהם היו הקטליזטור הגדול ביותר של ההתייבנות ביהודה. איך אנחנו יודעים את זה? זה מאוד פשוט. סתם, נתתי לכם דוגמה של המטבעות. המלאכים האלה שאתם רואים כאן. רגע, הם הוציאו בעצם את הכהנים מבית המקדש, נכון? לא רק שהם הוציאו, הם הפכו את הכהן למלך. זה דבר שלא היה מעולם. הוציאו את הכהנים, את הכהנים לבית הארון. ביטלו את שיטת המשמרות שנהגו קודם, שהתחלפו, וכל מיני אליטות קודמיות, והם אמרו, עכשיו רק אנחנו כאן. יש מתתיהו, הוא עצמו משושלת יריב, יכול להיות שהוא, מהמשמרת יריב, משמרת ראשונה, יכול להיות שהוא כן כהן בעצמו, אבל יש על זה גם, אני לא רוצה להיכנס לפרטים ההיסטוריים, אבל בעיקרון, מעולם לא היה מצב שכהנים יהפכו את עצמם למלאכים. אבל הם גם הדיחו את הכהנים שהיו באותו... כן, זה ברור, ולא רק זה, הם גם יצרו תוך זמן קצר שלטון טרור מאוד מאוד גז, עם הלניזציה דרמטית של יהודה, הדבר שרועץ, משום שהם עשו בריתות מיד עם היוונים עצמם. הם שרדו בזכות בריתות מדיניות, למעשה בזכות הלחץ של הרומים, שכבר היו בפתח מול היוונים, כן? ברקע, וככה הצליחו לשרוד 80, 90, 100 שנה, תלוי מאיזה שנה סופרים את זה, כי המרד התחיל ב-167 שם, אבל בעצם מיונתן, מ-140, מתחילה עצמאות רצינית, חשמונאית. ומרחיבים גבולות, מגיעים עד הגליל, עד האזור שלנו, יש לנו פה עתיקות בגליל, מי שמטייל יוכל לראות שרידים, שכבה, ללא ספק יהודית מתקופה חשמונאית, שזה אומר שהממלכה הזאת עשתה חיל במשך עשרות שנים, ומה שעוד יפה... להכיר בחברה האלה, זה שהם עצמם, אני פה נתתי את הדוגמה של המטבעות, אבל אם תסתכלו טוב, גם כל השמות שלהם זה שמות יווניים לגמרי. ואנחנו לא היינו מעזים לכל הילדים שלנו בשמות אמריקאים בוטים כל כך, להבדיל מהיום נגיד, כן? אבל הערה האחרונה על העניין ההיסטורי, הרבה פעמים מדברים על התייבנות במושגים מאוד מאוד מתנשאים ואנכרוניסטיים. אני רוצה להבהיר את הנקודה הזו, אין דבר כזה, אנחנו אומרים התייבנות ויש לנו בראש המרת דת או התבוללות. אבל אני רוצה שנחדד את הנקודה הזאת. בתקופה קדומה אין אפשרות להתבולל. אין לאדם זהות שהוא יכול לבחור, היום אני יהודי, מחר אני אהיה יווני. מחרתיים אני אהיה גרמני, אין דבר כזה. מי שנולד יהודי ימות יהודי. השאלה אם הוא מאמץ דפוסים מסוימים, אם הוא הולך להיפודרום,
אחרי בית המקדש. אהרון, אני חושב אבל שמדברים על זה בהקשר שלי, על ניסיונות לגרום ליהודים לנטוש את הדת שלהם. אין, אי אפשר. זה האספקט השלילי של ההתייבנות. מה שניתן היה לעשות זה לאמץ. לא אימוץ של תרבות רחבה, אוקיי, אני חי בתוך תרבות רחבה, אלא ניסיונות לכפות על היהודים, לעזוב את לכפור בדרך. הוויכוחים בשעתו, קודם כל בעיקר ויכוחים פוליטיים, אבל צריך להבין שפולחן הוא עניין פוליטי, אבל הוויכוחים הם על האם יהיה פסל בבית המקדש, האם אורדוס שישים מוכר יותר נשר בבית המקדש זה לגיטימי או לא ליהודים, אבל זה ויכוחים שאנחנו פיקנטריה של הטקסט, אבל בסוף, מעבר לסיפורים, יש ירושלים מפוליס, ירושלים מפוליס, יש בתוכה היפודרום ליד בית המקדש, ומדברים יוונית, והמטבעות יוונית, הכל, זאת אומרת, צריך להבין שאנחנו בתוך תרבות יוונית. השאלה הפוליטית והמתח תמיד היה בין השליט שמגיע ואומר, עכשיו אני בית המקדש שלכם, יהיה בשבילי. אפיפאנס הוא המתגלה, הוא רצה שכל בתי המקדש יעבדו אותו. וכמו ייקח להם את הזהב ואת הכסף, זה הכל הולך ביחד, זה פוליטיקה, כסף ופולחן. אז כמובן שהמקומים התנגדו לזה ויצרו נגד הפולחן, הפוליטיקה, הכלכלה, בסדר? זה המרד. רק אני אומר, לא, אני אומר את זה לא בגלל החנוכה ובגלל החשמונאים, אני אומר שהמושג התייבנות מתבלבל לנו בתודעה, זה כל מה שאני רק אומר. התייבנות היא איננה התבוללות, משום שלפני המודרנה לא ניתן להתבולל. אז אתם מבינים מה אני טועים? זאת אומרת, ניתן, יש המרות, ויש יהודים שעוברים כמובן כל התקופה, התאסלמות וזה, אבל כשיהודים, יהודאים יושבים ביהודה, הם לא הופכים למשהו אחר כשהם מתייבנים, הם פשוט מאמצים דפוסים. פרקטיקה. אורחות חיים יותר יוונים. הם לא חיים בתוך יוונים. לא, הם נשארים יהודאים כל הזמן, זה אי אפשר לשנות את זה. זה מה שאני רוצה לומר. בואו נמשיך, זה התקופה הזו. קרה דבר מדהים, אני חייב להודות, מדהים. נחזור לנקודה הזאת, אנחנו כאילו קופצים עכשיו קדימה, לא תאמינו, מסכת שבת, לשנת 500 לספירה. כמה שנים קפצנו? 600. סביבות 600-700 שנה, קדימה. מישהו בא לו, בכלל במסכת שעוסקת בנרות, מתי מדליקים נרות, בכלל בעיקרון של שבת, להוסיף איזשהו עוד אלף לילה ולילה. בכלל חזלנו שיושבים בבבל, סורה פומפדיטה והסביבה, יש להם המון המון אסוציאציות. והם מספרים סיפורים, והנה הם מספרים סיפור. 700 שנה אחר. כן. סיפור שמספרים אותו מאות שנים לאחר מכן, איזה רעיון, לא מצאו, אתם רואים, אני לא מקריא את זה, פח שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד, והנה הוא נעשה נס. וזה, עכשיו, רעיון הנס זה רעיון ש... כל הרעיון של ניסים, פלאות, הפתעות, שדים, כישופים, זה חלק מתרבות מסוימת של בבל. אפשר לה, מי שקורא תלמוד, פוגש אותה שם. זה לא איזה חריג בנוף, יש המון סיפורים כאלה. אתם מכירים הרבה אגדות, המון המון, הדפוס הוא אגדי, אבל פנטסטי מה שנקרא. שזה עולה השמיים, מה פוגש את משה, חוזר למטה, מדברים על זה. זה לגמרי טבעי אצל חזל לעשות את הדבר הזה. יש כאלה שטענו שזה היה ניסיון של חזל, המאוחרים שמאוד מאוד לא אהבו את החשמונאים. להוסיף איזה נדבך לסיפור החשמונאים, משום שכאן אני במאמר מוסגר אומר לכם משהו קצר, החשמונאים השאירו אחרם חותם רע מאוד, מאוד מאוד רע, משום שגם הם היו טרוריסטים בעצמם, וגם הם כהנים, וגם הזרם הפרושי שבא לאחר מכן, שממנו אנחנו מכירים, הוא היה בדיוק הזרם ההופכי שלהם, המתנגד שלהם, לכן הם, הפרושים לא אהבו את הכהנים בכלל, לא את הביתוסים, לא את הצדוקים, לא את החשמונאים, אף אחד, ולכן הם לא אהבו את הרעיון הלאומי הזה, של למשל חג ניקנור, היה יום ניקנור, י' ג' באדר, חגגו אותו. במסכת תענית, שמסכת מאוד קדומה מזמן בית המקדש, כתוב שביום הזה אסור לעשות תענית. י' ג' באדר. למה? כי זה יום ניקנור, ברור. כמו אצלנו יום העצמאות. מה, ביום עצמאות אתה עושה יום אבל? הנה באו חזל אחרי זה וקבעו את תענית אסתר בי' ג' באדר. מכירים? זה ברור לגמרי שיש פה מגמה של ניסיון להעלים. הרבה פעמים... הביקורת עליהם היא ברורה. בואו נמשיך. אז פתאום אנחנו קופצים קדימה ורואים שמגיעים הציונים,
הציונות, ואומרת, רגע, יש לנו רעיון, במקום איזה, איזה מין טקס קטן שמדליקים נרות, לזכר ההוא, יש לנו בעניין של נרות, לזכר התקופה ההיא, ואתם מכירים את זה שהחשמונאים עשו שמונה ימים של חנוכת המקדש, ובמקום מסופר את זה שהם לא הספיקו מסוכות, אז הם עשו חנוכה, הרי סוכות זה חג חנוכה. סוכות זה חג המקורי של חנוכת המזבח, סוכות זה חג לאדוני. חג, אתם זוכרים מה זה סוכות? מה זה סוכות? סוכות זה סתם חג. חג, חגים סביב המזבח, חוגגים את קיומו שלהם. אז הם מספרים שהם לא הספיקו ולכן הם עשו את השמונה ימים האלה ביום הניצחון שלהם. סיפור יפה. נחזור אליו תכף, אני משאיר את הסוגיה הזאת פתוחה. מה באמת קרה שם? אני רוצה לשים תשומת לבכם שקרה שם אולי משהו קצת שונה. אבל אז מגיעים הציונים ואומרים, איזה יופי. הייתה פה גבורה. באמת הייתה גבורה, כי החשמונאים הם החליטו להרים נס. ומרד אמיתי, וארגנו, מי שמכיר את הריאליה של המלחמות, יש פה מצביעים גאונים, שהצליחו, מתי מעט, הצליחו לבלום צבאות, עשרות קרבות ידועים, באמת, הפילו באחד הקרבות פילים, הם לחמו מול פילים. באמת, מבחינת האתוס היהודי, אין ספק שיש כאן תקופה מזהירה, לפחות ה-20 שנים הראשונות של המלחמות הגדולות, כן, מול החשמונאים. אז באו הציונים, ואמרו, הנה, יש פה הזדמנות. זה תואת... כן, לא, זה ממש, זה אירועים שאנחנו מכירים אותם, זאת אומרת, הם מתוארים בספר מכבים, בספרי מכבים, בעיקר. פלאביוס, פלאביוס מתאר לו מעט. פלאביוס זה 150 שנה אחרי. אין ספק, אין ספק. הוא תיאר את זה. תיאר את הידע שהיה לו. כן, כן, מה שהוא יודע. יש לנו, לא, יש לנו גם היסטוריונים... לא, כי יש הרבה ספקות על פלאביוס, מבחינת הדיוק ההיסטורי שלו ועוד הרבה... למרות שרמי לאחרונה, בעשורים האחרונים, דווקא קרנו של פלאביוס עולה, בכל מיני הקשרים. כן, אבל אני מסכים שזה עדויות מוגבלות, כן, אין ספק. אבל יש ממלכה חשמונאית מבחינה ארכיאולוגית. אם יש ממלכה חשמונאית, כנראה שהיא נלחמה על קיומה. כן, כן. זה לא דבר שבלתי סביר, סביר מאוד. האם בדיוק נכנס זה, אני מתחת ל... איך קוראים לו? מתחת לפיל ו... לא, זה איך קוראים לו? לא יותר? לא. שנכנס מתחת לפיל עם הכידון ונפל עליו יחד עם הפיל. נכנס למקפיל. והרג אותו לפי דעתי זה תכף אני זכר. לא חשוב, אני כבר לא באתי עם כל האגדות של חנוכה. ובאמת... אלעזר. זכרתי שזה מישהו. זה לא היה חגדול אלעזר? אלעזר, תודה. בגלל זה הוא לא היה מלך. כן, אז אני לא יודע להגיד לך אם אגדה נרקמת, מן הסתם, אבל מלחמות גדולות אנחנו כן יודעים שהיו, ואנחנו מכירים אותה. בקיצור, לא באתי פה לעסוק בהיסטוריה, רק רציתי לדבר על תרבות, ולהראות שהציונים תפסו את הדבר הזה בצורה הירואית, והחזירו לחשמונאים את הכבוד הצבאי שהיה להם, זה אפשר לומר. אלא מה? שיש פה אלמנט תרבותי דרמטי. ואני הבאתי פה שיר אחד, אתם מכירים הרבה. הבאתי בכוונה שיר כזה, לא את אנו נוסעים עתידים, שכולם מכירים, נכון? שזה הקלאסיקה הציונית, כנגד ה... אנו נוסעים עתידים זה בכלל לא שיר שקשור לחנוכה. נכון. במקור שלו. יפה מאוד. אבל נכון מאוד. אבל מה שהוא אומר זה שמתחת רגלנו אזורי החזה, ויהי אור. שיר נגמר באור. כן, שעושים נכון. החלוצים בעצמם כשהם צועדים בעצמם. כן. יפה, אז הנה הבאתי לכם את מנשה רבינה, שעד שנות ה-60 עוד היה פה בארץ, ותראו מה הוא כותב, שיר תמים שאנחנו לא תמיד שמים לב למילותיו, כן? אז הוא אומר, מי ימלל את גבורות ישראל? איפה חגי איתנו? הוא לא נמצא עכשיו חגי. כל הרעיון של למלל זה גם כן שם, גם כן יש פה קונוטציות רבות, מי ימנה, זה גם גבורות האל בקיצור נמצאות פה בבית הראשון. בכל דור יקום הגיבור גואל העם, זה ממש משיח. כן, צדקנו. ואז הוא אומר שמה, אתם מבינים ששמה זה ממש מתוך קריאת שמה. Okay. אין פה אפשרות להתבלבל. בימים ההם, בזמן הזה, זה גם לקוח מהתפילות. מכבים הושיע ופודה. כן? ואז הוא קופץ לימינו. זה ממש קפיצה. זה ממש להגיד, copy-paste, מה שהיה שם. ובימינו כל עם ישראל יתאחד, יקום ויגאל. שיר הזה כמובן, שיר... הוא ברוח ההשקפה הציונית, שהמכבי הוא המושיע וגואל. כן, עוד הערה חשובה, מכבי זה תכסיס מאוד מאוחר
שהוסיפו למכבים בקוף, כי זה מכבת. המכבים במקור זה מכבת שהיה להם ברזל על הצד. למה פה זה... לא, מכבי, מכבי זה בקוף. מישהו הוסיף... זה אותם מכבים, זה זה? כן, כן, זה בקוף. מישהו הוסיף מאוחר, מישהו הוסיף מאוחר יותר את התכסיס. בכלל, מהפסוק הפוליטאיסטי, דרך אגב, מי כמוך בעלים, אדוני, יהווה, שבא לרמז לנו, זה פסוק מדהים בפני עצמו במקרא, שבא לרמז לנו על ההשקפה ההנותאיסטית, שיש לנו אלך, האלו שלנו, בין כל האלים האחרים. בסדר, אנחנו קופצים פה בין עניינים, אם כבר מדברים... לא, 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 לא הבנתי, איך הגעת מיד? לא אני, לא אני, אנשים, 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 אנשים חיברו את המכבים למכבי, מישהו יום אחד אמר איזה יופי, זה מגניב, כי זה משתלב בפסוק ההוא. בפסוק ההוא יש מכבים? לא, יש לנו בתנך מי כמוך בעלים יהווה. מי כמוך בעלים, ויש פסוק. מי כמוך נהדר בקודש. לא, אבל מי כמוך בעלים, מי כמוך בעלים. מישהו יום אחד, הרבה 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 אחרי המכבים, לא ידעו יום אחד שהם יהיו מכבים בך. הם לא חלמו על זה. מישהו יום אחד התחיל להחליף את זה, והתחיל להשתרש מנהג של לקרוא להם מכבים בכף. וכאילו להוסיף להם את הממד התיאולוגי בפעולה שלהם. זה מין קישוט. כמוך. אוקיי, אוקיי. מכבים. וזה מכאן בא הרעיון של מכבי, בסדר? כן, כן. ואז הציונות מאוד אהבה את זה, שאנחנו עושים בעצם שיפטינג במושג הגאולי הזה, התיאולוגי הזה, אל הפעולה הריאלית של לקחת לאחוז בנשק ולהגן על העם. צריכים להבין שהציונות נאבקו, הציונים הראשונים נאבקו, על עצם התודעה שיהודים זה עם, שיכול, כמו כל עם, כמו פולנים, כמו... האוסטרים לקום ולהגן על עצמם ולהיות עם לאומי. זה דבר שהיו צריכים להמציא, או לסדר את כל מחדש את כל העניין. זה לא מובן מאליו. אנחנו כבר ישראלים, דור 17, ואנחנו ברור לנו שזה ככה. אבל זה לגמרי לא ברור ככה בשטייטל של המאה ה-18. לגמרי לא ברור. זה ממש המצאה אפילו. שיהודים זה, זה צריך להבין את ההקשר. אנחנו דיברנו על זה כמה פעמים, ועכשיו בחנוכה חוזרים לזה. טוב, אני רציתי אבל לספר לכם עכשיו משהו חדש על חנוכה. ולשאול שאלה, אגב כך, למה בכלל חג אורים ככה? מה הקשר ל... איך נולד הרעיון של חג אור? זה... אני חושב שחנוכה הוא בכלל חג ש... זאת אומרת, אצלנו הוא חנוכה, אבל בהרבה מאוד תרבויות אחרות... חג חורף. זה משהו שקשור בחורף. זה ההתכנסות פנימה, החיפוש של האור הפנימי, של כל מיני כאלה. להדליק את הקמין. מה? להדליק את הקמין. כן, כל מיני כאלה. שמש שוקעת מוקדם. כן, שמש שוקעת מוקדם. הוא קשור מאוד לתרבויות אירופאיות. נהדר. בואו נקרא מה אומר התלמוד. בתלמוד השאירו לנו רמז ברור, במקום אחר ולא קשור בכלל. למה אנחנו כאן? אז מיקו, אתם קוראים יותר טוב ממני שם, אנשי המסך הגדול. אילן, למרות שקרן לדעתי, קרן את הכי טובה בזה. ישנה. אילן. אמר רבי חנן בן רבה, קלנדה. קלנדה. כן. קלנדה, זה שם. שם של חג. חטא ימים. הוא לא היה צריך להסביר מה זה, הוא יודע כל הסביר. אמרת, אני לא יודע. אז אני אספר לכם שכשהוא אמר קלנדה, זה ביוונית, כל מי שהקשיב לזה ידע שהוא מתכוון לחג. קלנדה. ברור, לא צריך להסביר. חטא ימים אחר תקופה. חטא ימים, שמונה ימים, אחר תקופה. סטרנורה, עוד חג, הוא לא צריך להסביר מה זה. זה כמו שאתם אומרים היום קריסמס, כמו שאתם אומרים היום, אני ערף, ניו יירס דיי, מה? משהו כזה, לא צריך להסביר, כולם יודעים, אני לא צריך להסביר מה זה. מה להסביר, כן? וסימנך? סטרנורה, שמונה ימים לפני תקופה. וסימנך? אחור וקדם צרתני. יפה, הוא מסביר את זה באמצעות פסוק בתהילים. מה זאת אומרת, אחור וקדם צרתני? עכשיו, הוא מסביר, בוא נקרא. תנו רבנן, לפי שראה האדם הראשון, יום שמתמעט והולך, אמר, אוי לי, שמא בשביל שסרחתי עולם חשוך בעדי, וחוזר לטוב ובואו. אוי ואבוי, האדם, אם השמש הולכת ומתמעטת, ביום הולך ומתקצר, זה ממש מפחיד. וזוהי מיטה שנכנסה לה מן השמיים. אז... עמד וישב חטא ימים בתענית ובתפילה. מספרים חז"ל למה יש את
את הימים האלה. נמשיך, 8 ימים. כיוון שראה תקופת טבת וראה יום שמאריך והולך, אמר, מנהגו של עולם הוא, מנהגו של עולם הוא, הלך ועשה 8 ימים טובים, עכשיו התפללתי ודעזר. העולם חוזר למצבו התקין סוף סוף, כי תבינו מה קורה, כשאומרים תקופת טבת, תקופת טבת זה רבעון, מה קורה בתקופת טבת? אם אתם בבתי הכנסת מטיילים בגליל, אתם תראו 4 תקופות. תקופת טבת היא תקופה מאוד חשובה. יש שני דברים מדהימים קורים בתקופת טבת. המון אופטימיות. היום מתחיל להתארך. מ-21 בדצמבר. היום מתחיל להתארך, ובדיוק באותו זמן, כל העשבים מתחילים לגדול. כל זרע שתשים באדמה, כל פטרוזיליה, כל כוסברה. תקבל צמח. אפשר לאכול. אתם מבינים, זה מתחיל, הכל קורה ביחד. היום מתארך, והצמחים מתחילים לפעול. זה התקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, בדצמבר. סוף דצמבר זה בעצם העניין הזה, ותדעו שזה, שהחגים, שני החגים האלה, זה נורא מוזר שאנחנו גדלנו במערכת החינוך הישראלית, ואף אחד לא סיפר לנו שזה החג החשוב ביותר באימפריה הרומית. לא, אף אחד לא מכיר את המדרש היפה הזה. ואף אחד לא מכיר את המדרש היפה הזה. ואז, ברור שלא יספרו את זה. לא, רק רגע. עכשיו, מה אומר, בוא נסיים אילן, מה אומר הכותב הזה של התלמוד? מה הוא אומר? כיוון שראה תקופת טבת וראה יום שמאריך והולך, אמר מנהגו של עולם, הלך ועשה 8 ימים טובים. לשנה אחרת עשן, לאלו ולאלו ימים טובים. כלומר, הוא סידר ימים לאלו ולאלו. הוא כבר עם לשם שמיים, חלילה, הם לא רוצים. ל- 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 להטיל דופי באדם הראשון, חלילה. הוא קבעם לשם שמיים, הוא עשה את זה כעניין עקרוני, כי הוא הבין את הטבע. והם קבועם לשם עבודת כוכבים. אבל הם, עובדי הכוכבים, כלומר היוונים, הרומים, שאנחנו חיים בתקופתם, עשו את זה לשם עבודת הכוכבים. למה עבודת הכוכבים? איך זה קשור לכוכבים? אז רבותיי, זה הזמן להכיר. סטורנליה, זה בעצם החג הגדול. קלנדה, אתם מכירים את המושג קלנדר? מה זה קלנדר? קלנדר מגיע מקלנדה, מהחג, שהוא ראשית החודש, חג היומן. היו חוגגים אותו בעיקר בינואר, את קלנדה, את אחד בינואר. החג שמתחיל, הוא סופר את הזמן, אבל הוא יום ציון קטן יחסית, לעומת סטרנוליה. סטרנוליה זה חג שחוגגים אותו 8 ימים, וחוגגים עם אור ואש. ואנחנו לא המצאנו את התרגיל הזה של חג אור, במובן הזה שזה למה, כי כמו שהחג הרי... מתי נכתב המדרש הזה? המדרש תלמוד, אנחנו לא יודעים, 450, אנחנו לא יודעים. זאת אומרת... יכול להיות שזה קדום יותר. זאת אומרת, הנצרות כבר הייתה בדרכה... רגע, אבל הוא סביר שהוא משקף מציאות רומית. כן. עכשיו, אני אגיד לכם משהו באופן כללי. אפשר להגיד שהחג הזה... אני אספר לכם משהו, אני בדיוק מה שרוצה להגיד, סטורנליה, קודם כל שאלתי למה זה כוכבים, בואו נכיר את העניין הזה של סטורנליה, סטורנליה זה החג הגדול, הוא חגו של האל סטורן, סטורנוס, סטורנוס זה האל שבזכותו יש צמיחה וקציר, הוא המקבילה של האל הקציר, אבל... שבתאי זה על שמו. בדיוק, והוא שייך לסטורן. שבתאי שנמצא עכשיו פה בדיוק באמצע מעלינו, בין צדק לאפרודיטה האלה. הוא עוד לא שוקע עכשיו, נוגה שוקע. אנחנו בשעה תרם טובה, הוא עדיין באמצע השמיים שלנו, מי שיוצא עכשיו, סטורן. סטורן נחשב לאל סטורנוס שיש לו ברומא מקדש ענק. בשנת 490 ומשהו חגגו פעם ראשונה את החגיגות לאל סטורן. מה החגיגות כוללות? מסירים את ה... סמיכה שמכסה את הבד שמכסה את הפסל ענק, ויש שם חגיגה אדירה, וכל שנה עושים את החגיגה הזאת, שהפכה להיות גם חגיגה עממית. במקור זה 2-3 ימים, וזה הפך ל8 ימים עממיים, כי גם העם צריך לחגוג, לוקח זמן עד שהעם... וככה אנחנו רואים תיאורים פנטסטיים של חגיגה במקור במקדש של האל סטורן, אבל בפועל חגיגה עממית רחבה. ואנחנו סופגניה. ואין להם סופגניות עדיין. אבל... זה מה שהם עושים, אנחנו עושים סופגניות. תודה רבה על התזכורת, אבל מה שהם נהגו לעשות בין השאר, הייתה כמובן סעודת חג והרבה דברים, אבל מה הם עוד נהגו לעשות נחשו? הם נהגו להתיר ביום הזה משחקי הימורים. עכשיו, תכף מישהו יחבר את זה למשהו? עכשיו,
יפה מאוד. לסביבון שלנו, עוד רגע נגיע לסביבון. עכשיו, אני רוצה שתדעו שעד המאה הרביעית חמישית, היה סטורנליה. מרגע שקונסטנטינוס והאימפריה הרומית הקדושה, הביזנטים, מתחילים לאמץ חגים ישועיים חדשים, הם לוקחים את הרעיונות הקדומים, מלבישים עליהם סיפורים של ישוע. זאת אומרת, החג הזה מתמזג ברעיון של קריסמס והולדת ישוע, והסאטורן, ואגב סאטורן זה היום שאנחנו במקרה היום נמצאים בו, סאטורן זה סאטרדי, זה היום של השבת, נכון? יפה. ומחר אנחנו ביום החשוב ביותר, היום של הסן, סן דיי, נכון? ותראו את המעבר הזה, בין זה לזה. זה לא במקרה המעבר הזה, וישוע שלנו. אבל הסאטרדי זה כי זה היה הכוכב השביעי נחשב בתקופה העתיקה. נכון, נכון, נכון. וישוע שלנו מתחבר לאור, לאור, כן? לאור. והוא התחבר גם לעוד, אני לא רוצה פה להניק, אני רק רוצה שתראו את הרציפות הזאת התרבותית, את ההקשרים התרבותיים, הרעיון של חג אור ושל חג שקיים שמונה ימים באזור, הוא רעיון שקיים פה, ויכול להיות אם כך, שגם אנחנו לקחנו כמה דברים, ומה שנקרא... למה את סאטרן, הכוכב לכת הזה נכנס לתוך ה... שאלה טובה, אני... אין לי כרגע תשובה, אבל אפשר לברר. כאילו, אני לא יודע להגיד למה בדיוק סאטרן מתקבל, כאילו זה האל. יש לו משמעות, הוא העתקה של האל היווני. יש פה, אתם יודעים, הרומים לקחו אלים יוונים ועשו להם מקבילות. כן. אז הוא מקביל לקרונוס, ומי שיבדוק אותי, היווני. בכל אופן, מה שרציתי לומר, לפני זה אמרת על הסביבון, רציתי לתת את הסביבון כדוגמה. איך דברים מתחברים ומתמזגים תרבותית? אמרנו שתירו הימורים. אתם יודעים שבגרמניה נהגו, רוב היהודים שאנחנו, אתם יודעים שאנחנו רובנו ילידים של כל מה שנקרא תחום המושל, רוב היהודים של אירופה חיו שם, נהגו לסובב. מה זה משחק, מה זה סביבון? זה רולטה. זה רולטה שיש לה ארבע אפשרויות. כן. נישט, גאט, הלף, נכון? איך הולך? ובסוף, שם שכחתי את המילים, זה לשים עוד חצי, לשים מטבע. יש ארבע אפשרויות. שום דבר לא קיבלת? גאט. גאט, גאט, חצי קיבלת? חצי קיבלת? הכל קיבלת? כן. או תוסיף מטבע לעצמך. אלה ארבעת האפשרויות. נכון? נון ג' היי, הלף, הל, היי ושין. אלה ארבעת האפשרויות. אז קודם כל אבותינו אמרו איזה רעיון, אנחנו בחנוכה, ותראו איך זה מתחבר, שחנוכה שזה חג שהוא סטורנלי, שיש בו הימורים, אז אנחנו נשחק בסביבון. סביבון הוא לא משחק תמים, הוא משחק של, הוא משחק קובייה, הוא משחק הימורים. כן, כן. באירופה, וזה מאוד יפה לראות. באמת היה שין בהתחלה. יפה, זה לא, זה שין, זה שין. באו הציונים, וזה קטע מדהים, אמרו, רגע, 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 אנחנו פה מקימים ועולים לארץ, הגענו לפה, עכשיו כל היקים שבאו, רגע, נעשה את זה פי. כי זה פה, נדגיש את הנקודה, שזה הנס היה פה, ואז התרגום של נס גדול, וכל האחים, תראו איך הדברים מתחברים. ואז יצא לנו שקסם הוביל לקסם. הקסם שהמציאו בתלמוד הבבלי, במסכת שבת, עם הנס, קיבל צורה מעשית בסביבון, שבכלל לא ידע שהוא כזה, וככה, זה לא ידע שהיה אי פעם, זה לא ידע שהיה אי פעם, אבל כשאני שואל את הבת שלי, מה היא חנוכה? זה מה שהיא אומרת לי. ללמדכם שלפעמים ניסים גדולים יותר מהשכל. וזה, כאן מתחיל הדיון שלנו. האם הניסים גדולים יותר מהשכל? בזכותכם חשבתי על הנקודה הזאת בזמן האחרון, זמן רב שהכנתי את הדבר הזה, וחשבתי שאולי כדאי לדבר קצת בעניין הזה על כוח השיפוט האנושי. ולשאול את עצמנו, האם, מה המשמעויות של, של, של... אני אשים פה כמה מושגים מאוד מהר, בעצם הדיון הזה הוא הקדמה לדיון הבא, שאבישי יעשה לנו על כוח השיפוט של, או על אמנואל קאנט ומהפכת המוסר. בסדר? אני אגיד אליי כמה מילות רקע, ואנחנו נקשור את הדיון הזה לחנוכה בדיוק בשאלה הזאת שאיתה פתחנו, ההבדל בין נס לבין תבונה. וכוחו של הנס, אצלי בבית לפחות הוא מאוד ברור, כפי שאמרתי לכם,
הוא חזק יותר מהתבונה. זה ברור. לי זה ברור. השאלה, מה אנחנו עושים עם זה? זאת אומרת, זה שמעניינת אותי כל הזמן. מה נעשה עם זה? איך אנחנו מתייחסים? איך אנחנו מבארים את זה? לא מבין למה אני מתכוון. זאת אומרת, כוחו של נס גדול מהתבונה. סליחה, כאילו, מה... אני אומר ש... מה שמת את האצבע? אני אומר שאין להתעלם מכך שהמגמות האלה של צביעת התרבות והמורשת והתודעה במקום אירוע ריאלי, בנס, במקום במעשה של אנשים, בזה, והמאבק... המאבק פה הוא על השולחן, זה ברור, זה צריך להגיד את זה, אני לא... ואני גם בא להגיד בתודעה מסוימת של מורכבות, שזה חזק. נחזור לזה בסוף. אני רק רוצה להגיד... שכדאי לנו לשאול את עצמנו, אולי, מה היחס שלנו לכל אחד בהיבטים האלה? כן, אנחנו לא בהכרח. אז בואו, כדי לדבר על זה יותר לעומק, ובעיקר על העניין של מוסר ותבונה, אנחנו נשים איזה מין הקדמה כללית לאמנואל קאנט, ואני אזרוק פה כמה מושגים, ונמשיך לדיון. אז אתם יודעים שאמנואל קאנט עשה שלוש ביקורות גדולות, ביקורות דרמטיות ששינו את האופן שבו אנחנו תופסים את הקיום. קאנט שחי בסוף המאה ה-18 בעצם הסתכל בקיום, הייתה לו בעיה, הוא ראה את האימפריציסטים שחושבים שכל המציאות היא ריאלית, זה האינטואיציה שלנו, העץ הוא עץ, המתמטיקה היא מתמטיקה, הכל ריאלי, והוא אמר, צודקים המבקרים, זה לא בדיוק ריאלי, וכך נולדה ביקורת התבונה הטהורה. הוא אומר, התבונה הטהורה לא יכולה להכיר את הקיום כשלעצמו. הקיום כשלעצמו הוא מושג שנשאר רחוק ממני. אני יכול רק לכונן מתוכי כל מיני דברים, וזו הביקורת הראשונה. אבל עמנואל קאנט תבטיח שתהיה ביקורת שנייה, תבונה המעשית, וביקורת שלישית, כוח השיפוט. מדוע? משום שאם אני, הסובייקט, מכונן אובייקטים, והקיום, הוא תוצאה של פעולה אקטיבית שלי, ולאו דווקא במשהו שאני יכול להגיד על הקיום. אני יודע מה אני עושה על הקיום. אצל קאנט, האובייקטים הם תוצאה של 12 קטגוריות שהאדם רציונלית מלביש, מחבר, מאחד, בזמן, במרחב, וכל מיני דברים שהמוח שלנו עושה. אז הוא אמר, באותו היגיון יכול להיות שאנחנו גם מכוננים את ה... זה שאל עצמו, הוא שאל עצמו, מה זה יפה? אז מה זה יפה? ומכאן עולה השאלה מה הוא נשגב, ומכל זה עולה השאלה מה הוא מוסרי. אז לפני שניכנס למושגים האלה בכמה דקות, שימו לב רק מה זה לא. שפת המושגים של קאנט היא שפה אנתרופוצנטרית, היא שפה שבה האדם האימננטי נמצא כבר, הוא כבר בתוך קיום טבעי. הוא לא מחפש טליאולוגיה, רשת, שבסופו יגיד טוב זה אלוהים. עושה את כל זה. זה היה עד עמנואל קאנט, פחות או יותר, השקפות כאלה, שסדרו את הכל במושגים אלוהים. גם הרציונליזם של ימי הביניים, כזכור, הוא רציונליזם שמניח הנחה גדולה שאת כל המערך הזה מניע אל. אצל עמנואל קאנט פעם ראשונה, ההשקפה הפילוסופית היא חילונית תאורה. זה לא אומר שאין בה טרנסדנציה. מגיע, לא אומר שאין בה היבט של נשגב וקדוש וזה, אבל הם לא... תוצאה של פעולה אקטיבית של איזשהו אל, אלא להפך, היא מוסברת באמצעים או באיזושהי זיקה של האדם אל הקיום. ואני מנסה להגיד דברים לא מסובכים מדי. אז הנה כאן, אגב, ברגמן ורוטנשטרייך שתרגמו לנו את זה לעברית, מגרמנית. זה הזמן לומר להם תודה גדולה, שני ענקי רוח, ובהזדמנות הזכרנו את שלמה מימון, שכתב לעמנואל קאנט, ואגב, עמנואל קאנט הגיב לשלמה מימון, ויש הטוענים שהוא הגיב לו לפני ביקורת כוח השיפוט. זאת אומרת שביקורת כוח השיפוט, יש בה כבר אלמנטים שקשורים בדיאלוג עם שלמה מימון שלנו. כי עמנואל קאנט בעצמו אמר שמימון גם הבין אותו. וזה אומר שקאנט הבין את הביקורת של מימון. ואני מזכיר שמימון ביסודו חשב שיש רק אפשרות סובייקט להסתכל על העולם, ולא קטגוריות כאלה רציונליות, כמו שמתאר. הביקורת שלו היא משמעותית, היום אנחנו לא נכנסים לזה. אני לא חושב שהם התכתבו יותר מפעם אחת. התכתבו פעם אחת, אבל זה הרבה מאוד. זה הרבה מאוד. לעמנואל קאנט שקורא כזה טקסט. אתם צריכים להבין שהתכתבות זה לא דבר קטן, זה לא מכתב. לא, ברור. מה שכתב מימון זה מסה. כן. אוקיי.
אז מה אומר קאנט? אני עושה פה במהירות את ההקדמות שבפעם הבאה אבישי ירחיב אותה. קאנט אומר שבסופו של דבר, אם אנחנו מזקקים את כל העניין הזה, צריך להיות איזשהו סובייקט שמכונן את הקיום. והיא לא יכול, אין לנו מכונה בראש. בסוף זה סובייקט. אבל מהו הסובייקט הזה? וזו שאלה מאוד קשה. ככל שנכנסים לעומק להשקפה של קאנט, הסובייקט הזה מאבד את הריאליות שלו. הוא הופך נשגב יותר, וקאנט מגיע למסקנה שהסובייקט, הוא אינו עצם, הוא לא אובייקט. הוא לא תהליך פסיכולוגי בזמן, בניגוד לפסיכולוגים של ימינו שמדברים על זה, אין לו פרדיקטים, הוא לא אפשר לחלק אותו ולהגיד זה, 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 זה מורכבות כזאת, זה משהו, זה אחיד. אין הסתכלויות רלוונטיות שמסתכסות אליו, אי אפשר לפענח אותו ולחלק אותו לצבעים, אין, זה אין, אין, אין בו, אין בו, אין בו מרכיבים שניתן לחלץ לאחור. שימו לב, זה מושג מופשט לחלוטין. והוא כמובן איננו הדבר כשלעצמו. למה הוא לא יכול להיות הדבר כשלעצמו? כלומר, ההנחה שיש קיום בחוץ, פשוט משום שהוא מכונן את זה. לוגית? ההנחה שיש משהו בחוץ, מותנית על ידי קיומו של סובייקט אצל קאנט, קאנט עשה היפוך בתודעה, זה מה שלב העניין אצל קאנט. מפה, זאת המהפכה הקופרניקאית שלו. במקום שהטבע יהיה קיים, יפעל עלינו, ואנחנו נכיר אותו, כן, לא, אולי, קאנט אומר בדיוק הפוך. זה אנחנו שמכוננים ותופסים בזכות מרכיבים פנימיים שלנו את הקיום. זאת המהפכה. ככל שמבינים את העניין הזה ויורדים לשורשו, מתבררים כל מיני פרטים שמייצרים פה שוני דרמטי, בהרבה עניינים, בסדר? אבל זה לב העניין של קאנט. זה אומר שלא רק שאני מכונן את האובייקטים, אלא אני גם יכול לכונן את ה... אני יכול לכונן גם את המוסר. זה לא אומר שהם לא קיימים לפניי. לא, זה לא אומר שהם קיימים, זה אומר שאני לא יכול לדעת אם הם קיימים. אוקיי. זה אומר שאני יכול, הידיעה, אופי הידיעה. אין לזה משמעות. זה אומר שהמשמעות של ידיעה היא מתחילה בסובייקט. אוקיי. זאת המשמעות. זה אומר שמה שאת קוראת ידיעה, כאן תכנה אותו סובייקט שמרכיב אותה. זה בעצם הניואנס החדש פה, זה מאוד מעניין. וזה רק אני מראה לכם גם שהמושג סובייקט הוא אני טהור, שאנחנו לא יכולים לתפוס אותו כמעט, אין לו כמעט משמעות ריאלית. זאת מהפכה אדירה. אנחנו עוברים פה לעוד שני מושגים שבמהירות נזרוק אותם כדי להגיע לשלב הדיון. אני מכין פה את הקרקע לאבישי. אז מהו יופי? מה יפה? מה זה יפה? מה זה יפה? כשאנחנו מסתכלים על מה שאומרים, וואו. יפה. נו, איך קוראים לו שאמר שהוא לא יודע מה זאת אישה יפה, אבל שהוא פוגש אחד כזאת מיד יודע שזה. הוא לא יודע להסביר את זה, אבל שהוא פוגש יפה, הוא יודע שזה זה. שכחתי איך קוראים לו, סליחה. אני גונב פסוקים לזכור, אני בקושי זוכר אגדות ובדיחות, אבל בסדר, יש אמרה כזאת. זאת אומרת שהיפה, אי אפשר להגיד, אוקיי, אני אגיד לך מה זה יפה. יפה זה זה, שיש לו זה, שיש לו זה. יכול להיות שאת כל הדברים שאני אמרתי יש לו, אבל הוא לא יהיה יפה בעיניי. זה גם באמת סובייקטיבי. אז מה הוא יפה? זה לא משורר, זה לא משורר, שלוצקי או... שרניחובסקי אמר... כל האומנות עוסקת בשאלה הזאת. מה, מה שהמשפט הזה? אני סתם מישהו ששתה קצת... לא, לא. אתה יודע על ה... או ברנרד שואו, או מישהו מהחבר'ה התכסיסנים החכמים. תכסיסן חכם, אני זוכר. אני לא זוכר את השואו. anyway, זה רעיון יפה, שאומר שיפה, מה שהוא אומר, שאת היפה, אני לא יכול להסביר, אבל אני יודע שהוא יפה. יש בי ידיעה עמוקה על משהו שהוא יפה. זה לא רק שזה... כי היפה שלי הוא לא יפה. אני מנתח היום, ולדעת שקומפוזיט מסוימות נתפסות אצל אנשים כנכונות. מבין? חתך הזהב, אולי קרן מכירה את זה. יש כאילו, יש קונפרנציות. ומה הם? שאנחנו יודעים... יפה, ומה הם? למה? אנחנו יודעים שאנשים תופסים אותן כיפות. למה הפרלוד, הפסנתר המושווה של באך, יפה? מה יפה בו? בעיני מי, בעיני מי, בעיני מי, אני אגיד יותר מזה, הבעיה בהגדרת יופי, לא רק הסובייקטיביות של המתבונן,
אלא גם, גם ההשתנות. משהו שהוא נראה לי כרגע יפה, מוכרותיים או לפני שנה היה יכול להיות לא יפה בעיניי, זאת אומרת, זה משהו שהוא גם מתפתח והוא גם מתנוון, ההכרה ביופי מסוים. אז מה אנחנו מסכימים? שהיופי הוא אבסטרקטי. שהיופי טמון בסובייקט. לגמרי. היופי איננו של עצמו. סטטיסטיקה. יש לנו מרווח סטטיסטי שבו אנחנו יכולים להגיד, זה אצל רוב האנשים מתקבל. אבל למה רוב האנשים? זה משותף לאנשים. אבל מה זה רוב האנשים? זה לא אובייקטיבית. יש סטטיסטיקה. זה לא אובייקטיבית. סטטיסטית רוב האנשים יגידו שהפעלות של זה הוא יפה. אפשר להגיד שיש פה את הזיהוי של קטגוריה. באמצעות הסטטיסטיקה אפשר לזהות איזושהי תמימות דעים או תפיסה רחבה של קטגוריה מסוימת כחיובית. אני אתן לכם דוגמאות, טוב, אוקיי, אוקיי, זה מוביל אותנו למושג ש... לא נפרט פה כאן, אבל מושג שנקרא אסתטיקה, זה בעצם האסתטיקה, זה תחום שלם בפילוסופיה עוסק בשאלה מהי אסתטיקה. אסתטיקה יכולה לבוא מהריאליה, יכולה לבוא מהסובייקט, יכולה לבוא מהקולקטיב, יש היבטים שונים של דיון בסדר, האסתטיקה הקהילתנית למשל, תדגיש את העובדה שקבוצת אנשים קובעת לעצמה, ששקיעה בערב זה יפה. למה? ככה יושבים על חוף הים זה נראה יפה. כי הרבה פעמים בטלוויזיה הראו לנו שזה יפה. אני זוכר פעם איש חכם שאמר שמצד שני בזמן האחרון הלפו אותנו לחשוב שכל פעם שהשמש שוקעת בא לנו פחית קולה. שזה גם יכול להיות חלק מהיפה שלנו כבר. או כוס קרן לבן. כי זה קרה לנו כבר הרבה פעמים בטלוויזיה. זאת אומרת, האסתטיקה מושפעת גם מהרבה גורמים שהם קהילתיים וחברתיים. עכשיו, זאת אומרת, אפשר גם להוכיח את הטענה הזאת היום, בצורה ידועה, אתם מכירים את המבחן הזה ששואלים מישהו? יש גם אסתטיקה גנטית. שמראים לו פרצוף, מכירים את התכסיס הזה שמראים לאנשים פרצופים, ומראים להם מהו היפה, ומרחקים בין העיניים. כן, אסתטיקה גנטית, ברגע שזה מראה שאין מחלות. ברגע שה... גם... ברגע שהאסתטיקה, השני החציונים זהים, כמה ששני חציונים של הפנים זהים יותר, זה אומר שיש פחות סיכוי גנטי למחלות. למה זה מה שהמחקר טען? כן, טוב, זה הסבר. לא, לא, זה הצד הריאלי, האבולוציוני. זה אם זה בפרק מסוים את העניין. ברחת לי לריאלי, אני בתרבותי רגע, לפני הריאלי. בתרבותי, רגע, שנייה, עוד לפני האבולוציה, בתרבותי, מרחק בין עיניים, שהוא שונה בין תרבויות, נתפס יפה באותה תרבות. המרחק הקלאסי של אותה תרבות. ה-90-60-90 של הבחורה הוא לא מקרי. יש לזה דימוי, והדימוי הוא כזה. אבל גם זה... דימוי האידיאל. גם זה תרבותי, כי יש תרבויות ש... נכון. זה 60-90-60. או 250. או 250, זה לא משנה. 60 יותר יפה. כן. אבל, אני מסכים איתך, זה מה שאתה תגיד, זה תלוי תרבות. אבל אבישי פה העלה טיעון אחר, שזה האסתטיקה גם אבולוציונית. וגם זה, אנחנו מכירים טיעון מרתק. משום שזה מובן מאליו, שלמשל צורה של אישה מושכת בצורה מסוימת, כשהיא יותר במצב כזה או אחר, נפיחות של זה וזה, שזה דברים ידועים מהפרימטים אנחנו יודעים. אני טוען כבר הרבה זמן משהו אחר לגמרי, שיש הרבה מאוד דברים שהם ב... חוקר אבולוציה. כן, שהם במבנה הביולוגי שלנו, שבתת מודע שלנו אנחנו מזהים את המבנה, או המבנה מוקרן בתוך התת מודע שלנו, ואנחנו תופסים ככה דברים חיצוניים. זה קטגורי. מה? זה כמו קטגורי. רגע, רגע, לא הבנתי. האם זה האבולוציה שגרמה לי? לא, לא, לא. לתפוס? מה? התת מודע לאבולוציה? נגיד, יש המבנה של ה-DNA, כן? ניקח את המבנה של ה-DNA. המבנה של ה-DNA הוא איזשהו קידוד מסוים, אוקיי? אנחנו... בתפיסה שלנו עושים קידודים להרבה מאוד דברים אחרים בכל מיני צורות, כי וזה לא בא זה בא מאיזושהי הבנה פנימית מאוד מאוד עמוקה של המבנה הפנימי שלנו. אז הזכרת את חתך הזהב למשל, אז חתך הזהב למשל זה צורה אוניברסלית של המון המון מבנים שחלקם נמצאים גם בגוף שלנו, והם נתפסים... כמו שביולוגיה משפיעה על תודעה. בדיוק. מדהים, מדהים. המבנה הביולוגי שלנו משפיע על התודעה. מדהים. רבותיי, טענות חדשות מתחום המעבדה של רמי. לא, לא חוקר את זה, אבל אני... טוען את זה. אז אנחנו רוצים מהר כדי להתקדם עם המושגים,
ואז נשאלת השאלה מהו, מהו הנסגר. אני אתן לכם עוד דוגמה אחת, רק כדי שתבינו את העניין הזה, כמה זה זה. אנחנו משתמשים היום בתכנון האורבני שלנו הרבה מאוד בכיכרות, נכון? מה זה כיכר? כיכר זה דרך מסוימת להזרמה, לזרימה. לזרימה של, כן, של משהו, לזרימה. סמטים של, של כלי דם אצלנו, כשדם מתערבב בצמתים, הוא מתערבב בסירקולציה, בהרבה מאוד מקומות בגוף. אז אני אומר, הידיעה הזאת או ההבנה הזאת נובעת מתוך משהו מבני שלנו, שאנחנו מכירים אותו בתת מודע שלנו. את הטענה הקודמת היה לי קל, זה נראה לי, אתה יודע. הגיוני, שהזרימה, לא, שהזרימה היא זרימה. מכוניות או כדוריות. לא נראה שזה את הכיכרות התנועה בגלל שגילו ש... לא, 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 לא. החשיבה היא לא מודעת. להפך, החשיבה הלא מודעת יצרה את התובנה, את התובנה. אבל יכול להיות שפשוט הניסיון עם מכוניות כמו... כן, זה אבולוציה של תנועה, כן, אבולוציה של... של תכנות גבישית. חברות, אבל עכשיו אנחנו רצים מהר אל מושג שהוא חשוב לנו לדיון שלנו, קופצים עליו מהר, נשגב. מה הוא נשגב לפי דעתכם? אז בתקופה הרומנטית עסקו מאוד בביטוי הזה, ושימו לב לציור, אולי הוא מפורסם ביותר, של הבחור הגרמני הזה, הטייל שהוא ככה מעל ים הערפילים. אז תראו, זה בעצם, מה שאני רוצה פה להדגיש, זה שכל המושגים האלה עכשיו, אנחנו מטפלים בהם באופן אימננטי ואנתרופוצנטרי. שימו לב לזה, שגם אצל קאנט, אצל הוגי הרומנטיקה, מדובר פה בתהליכים ובתופעות שהן ארציות. הנשגב פה לא מגיע ממעלה, אלא הוא מגיע מתוך תוכי האדם. כן? ההשפעות פה הן ברורות. הרומנטיקה מגיעה אחרי הנאורות, כתגובה אפילו. אני רץ פה קדימה עכשיו כדי לספר מה אומר עמנואל קאנט על נשגב. אצל קאנט, נשגב הוא פשוט חוויה אסתטית, איפה שהיינו קודם, רגשית, אבל היא מתחברת עם אינסופיות של התבונה. היא אודות האינסופיות של התבונה. בעצם אומר שיש, ואני אוהב את הביטוי שלו של יראה, אתם זוכרים, עסקנו את הרמב"ם ביראה ואהבה. אז הנה יראה, היא החוסר אפשרות שלנו להכיר את הניסיון. הניסיון הוא כל כך עצום, כן? וזה אותו דבר כמו שהרמב"ם אומר, כי הרמב"ם אומר שמתי שיראה, שאתה מסתכל על כוכבים למשל, אתה אומר, וואו, אני, היראה היא לא, היא לא פחד, אלא היא הכרה שכלית במקומך הלא, בחוסר היכולת שלך בעצם להכיר את הכל. זה יראה, היראה היא הכרה. אתם זוכרים את הרמב"ם, עמדנו לנקודה הזאת, שהיראה היא לא פחד. היראה במובן המופשט. היראה, שבמובן הזה אצל הרמב"ם זה יראת האל, כן? לא פחד מהאל, אלא יראת האל זה ההכרה בכך שאני לא יכול להכיר את כל הדבר. אני קטן. אומר קאנט שהנשגב הוא ההמשך של זה, הוא ההמשך של ההכרה הזאת, כאשר אני מבין אם ככה, שאני יכול אבל לגעת בתבונה אינסופית. זה אני כן יכול. כשאני מתקרב ונוגע בקרוב לזה, יש לי חוויה אסתטית עמוקה מאוד, וזה הנשגב שלי. אוקיי, אני בחרתי פילוסוף אחר, שאני מאוד אוהב אותו, כי אני רוצה להשאיר לאבישי להיכנס לתוך התחום הזה, שעסק באותם מושגים ממש. וקוראים לו אפרים שואלי, שאתם מכירים את הדתי לאיש, אני חושב שצריך להחזיר אותו לקדמת הבמה בכל תחום. יאללה, אילן, אתה קורא את זה הכי טוב. פליאה, אפרים שמואלי. הפליאה מניחה אפשרות של זיווג מושלם, של מחשבה וישות, של משמעות והוויה. נוסיף כאן מיד חוויה אבסורדית, חוויית האבסורדיות כופרת באפשרות זו. מיד נחזור לזה, כן. הפליאה מגלה את הממד האחר בעולם המצוי, וכך מעשים ומאורעות, לובשים מיד פנים שמחות ומהירות. הפליאה מבחינה... מבחינה זו. הפליאה מבחינה זו מתגלה כתבוננות, שאינה באה לשנות, לרדוף ולהשיג ולהשתלט. קונוטציה המקראית, אתם רואים? אצל פריים שמואל לכל משפט שני יש קונוטציה המקראית. מי שמכיר, לרדוף, להשיג, להשתלט, חלק שלל,
לא מכירים? נהפוך הוא. קדימה. כל כולה מרשה לעניין להיות מה שהוא ברשות עצמו. עניין נפלא לענות. לענות בו? לענות בו ולהתבשם. ולהתבשם ממנו. אז מהי פליאה? אנחנו עסקנו בנשגב, אבל אני בכוונה לוקח את המושג פליאה, שהוא מושג עמוק יותר, נרחב יותר. מושג פליאה עוסקים בו מאפלטון. אפלטון אמר שהפילוסופיה מתחילה בפליאה. זה מאוד מחובר לנשגבות. בוודאי, כן, בגלל זה אני לוקח את זה, מושג רחב יותר. אפלטון אמר שפילוסופיה מתחילה בנשגב, ואריסטו, בניגוד אליו, אמר שהיא מתחילה בפליאה, אבל מסיימת אותה. זאת אומרת שהפליאה היא זמנית, היא כאילו, היא צריך לטפל בה. זה מה שהפילוסופיה מנסה לעשות. מחזירה אותה למקומה, זאת אומרת, הפליאה היא לא מצב הטבעי. עשה לסדר אותה. כן, אבל לפעמים שואלי טוען טענה פה עקרונית גדולה יותר, שפליאה היא ההפך מאבסורד. בואו נחדור לעומק העניין. מהו אבסורד? כאשר אני מתבונן בקיום, ואני אומר, לא יכול להיות. מה, דברים מנוגדים אפשריים? העולם רע? האם העולם רע? האם העולם הוא כאוס? האם העולם הוא אדיש? כל הפעולות האלה גורמות לי לא להבין מה קורה פה. לא לחוש ניכור עצום כלפי הקיום. יש לזה כל מיני גוונים של ריקנות, בין ריקנות אקזיסטנציאליסטית לבין פשיעה, שהעולם הוא פושע, שיש עוול מוסרי. כן, זה אחד העוסקים בזה הרבה פילוסופים עסקו בבעיה הזאת. כן, האדם לא יכול, למשל, עוול מוסרי, האדם לא יכול להשלים איתו כעובדה, כי סדר הקיום משתנה. בסדר? לעומת זאת... איך זה קשור לאבסורד? זה אבסורד. האבסורד, חוויית האבסורד, היא חוויה שמשהו לא אפשרי מתאפשר. אוקיי. חוויית האבסורד היא איבוד האמון בסדר כלשהו. אוקיי. זה יכול לגרם מכל מיני דברים, כמו שהזכרתי קודם, כן? מתהום או מניגוד, שכאילו הניגוד מתאפשר כמו אצל קפקא, מיד תכף דוגמאות. הניגוד מתאפשר כפרדוקס, לא כאבסורד. אז, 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 אז הפליאה, עכשיו אני רוצה להבין מהי הפליאה, אבל אני רוצה לאבסורד, אם נבין מהי אבסורד, נבין אולי מהי פליאה. האבסורד הוא שלא ייתכן, הלא ייתכן מתאפשר. זה אופן אחד של אבסורד. אבסורד הוא גם כאשר, זה אבסורד, אבל יכול להיות גם סוג של אבסורד שהוא פנימי עמוק יותר כתוצאה מריקנות. העולם אדיש. אז למה אני פה? האבסורד הוא איך אני מול הדבר הזה. אם העולם הוא ריק ואין לו שום משמעות, אין תכלית לדבר הזה, אז למה אני פה? אבל שהזכרת פה את הפליאה, אבל הוא קרא איזה זרות, נכון? נכון. שמואלי מתייחס אליו יפה, מתייחס לחבר'ה אלה. אז הנה כאן אנחנו רואים את הדוגמאות היפות, אבל מהי הפליאה? אם ככה, הפליאה כאשר משהו מסתדר לי, מסתדר לי, אבל לא לגמרי, צריך להבין, כי כדי שמשהו יסתדר לי, אני צריך להיות מחוץ עלו. כדי להתפלא מיופיו של השולחן הזה, אני צריך להיות אני, והשולחן צריך להיות שולחן. אם אני הייתי בתוך השולחן הזה, לא הייתי מתפלא ממנו. אני מתפלא ממנו כי אני מצליח להבחין בו. מהי ההבחנה שלי בו? היא ביקורת שלי אודותיו. הביקורת היא היבדלות, אומר שמואלי, יש לו ספר מדהים על פליאה. הוא אומר, ככל שאני נבדל, הפליאה מתחילה בהיבדלות. אחרי זה, בהכרה, הבנה של הסדר, ואז בהשתאות ממנו. ההשתאות היא כבר תחושה פנימית של וואו, הבנתי, קודם לא הבנתי משהו, עכשיו אני מבין. זאת אומרת, הפליאה, יש בה אלמנט תבוני. זה מתחבר לכאן. הפליאה היא הכרה של משהו שלא הכרתי קודם. אבל כדי להכיר אותו, אני צריך לצאת החוצה ולהכיר את הסדר הזה. הפעולה הזאת של היבדלות, ביקורתית בעצם, זו ביקורת. והפנמה היא פעולה תבונית. קלאסית, רק לבני אדם. זה ההפך מהירה, זה מבודל מהירה. בדיוק, בדיוק. זה ההפך מהירה. זה ניסיון לתפוס את הסדר. זאת האהבה, אם תרצה, אם כבר מדברים. זה בתחום האהבה של רבא, אם כבר מושגים מהאמונים. אבל אצל שמואלי זאת הפליאה, כי שמואלי הוא לא תיאולוג של ימי הביניים.
אז הוא מתייחס לפליאה כמושג אנושי, לא אל אהבת האלוהים. אתה מבין? זה בדיוק מה שאני, אנחנו לא עוסקים עכשיו ברצף הנרטיבי שאני מטפל בו כל הזמן, אבל זה בדיוק ההבדל, השיעתוק של המושגים. אז רגע, לגבי הכוכבים למשל, ברגע שאנשים, נגיד המדע הוא מעורר פליאה ומקטין יראה, זה מה שאתה אומר? המילה מדע, אני לא בדיוק יודע מה אני מתכוונת, כי שמואלי תוקף את האפשרות שאנשים יחשבו שבאמצעות המדע הם יכירו את העולם. אז אני מנסה להבין את ההבדל בין פליאה. או יתפלאו. אלא ההתפליאה יסודה דווקא בסובייקט הרוחני שלנו, שמכיר את המצב. ולא במכניזמים. זה קשור לתפוס את הדבר? כן. להבין אותו? כן, על אותו דבר. ואגב, פליאה, תכף אומר פה שמואלי, הפליאה היא מוחלטת, שימו לב לדבר הזה, שאני תוהה על התהוותו של הסדר, אני מכיר, אני רואה את הסדר, אני תוהה איך זה קרה, אבל אני לא מבין את הכל, אבל אני כן מצליח להתחבר לממד תבוני גבוה יותר, שמסביר לי את הדבר הזה. ואז יש לי פחות יראה. זה לא יראה, עכשיו זה לא מתחרה ביראה, זה מתחרה באבסורד. האבסורד הוא, שנייה, אני רק אסכם את הנקודה, האבסורד הוא סביב האמון. מה היא פליאה? פליאה היא שאני אומר, וואו, אפשר להבין את זה. למרות שלא הבנתי הכל. אבל אני אומר, וואו, פתאום אני רואה, אפשר להבין פה מה אתם עושים. אז אני מתפלא, אבל אם היו ניגודים נוראים שהייתי אומר, אין אפשרות להבין את הדבר הזה, זה אבסורד. זה ההפך מפליאה. פליאה היא האפשרות לצאת החוצה ממצב העניינים, לנסות לסדר אותו איכשהו, כלומר תבוני, ולהצטרף לתבונה הזו באופן כלשהו שמעורר בי תקווה. ותחושות כמובן של שלמות ולונג לאסטינג, החוויה היא עמוקה. אבל כדי שתיווצר פליאה, אתה צריך איזושהי קונסטרוקציה אפריורית של ידיעה. נכון? כי אחרת אתה לא, אחרת הדברים לא יכולים להיות בסדר אם אתה לא מבין מהו הסדר שממנו אתה מתעוררת בך פליאה. עכשיו, הדבר הזה הוא אולי אפשר להסביר אותו, כי נגיד ילד בן שנתיים לא חש, אני מניח, לא חש פליאה, כי קונסטרוקציית הידיעה שלו מאוד מאוד מוגבלת. ובהחלט אפשר לראות, נגיד, אני יכול לחשוב על עצמי, מתי, אני יודע מה, עמדתי והתפעמתי ממשהו, כן? כל יום. אולי כל יום. כל יום. המיליונים שלי, אבל כל יום, לא רק זה ששמואל יגיד לך שילד בשנתיים מתפלא הרבה יותר ממך ובאופן עמוק יותר ממך. יכול להיות. משום שהוא מבין את הדברים שהוא כבר, הוא מתפלא מהדברים הפשוטים שאתה כבר התפלאת מהם שהיית בשנתיים, אתה לא מתפלא מהם היום. אבל הילד בשנתיים שהוא תופס דברים, הפליאה שלו היא אותנטית ועצומה. זה יגיד לך. בטח, חייתם זה שבאמת נפתחת כשאתה מוריד את הידית, זה מפליאים. כל מיני דברים בעולם הם מפליאים. עכשיו אני רוצה לעשות הבדלה בין שתי... אז לא, זה בסדר, זאת אומרת, כאילו, הפליאה יש לה המון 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 שלבים ודרגות של מה אני מגלה בכל רגע נתון. כן. אז שוב, תחושת הפליאה שלי היום מצריכה, כאילו, אני לא מתרגש מדלת נפתחת. נכון, הפסקתי להתרגש מדלת נפתחת. סיננת? פתחת לו רגע, סיננת? הדבר העצום הוא, שאני אתרגש מכל דבר, כן? זאת אומרת, גם מדלת נפתחת וגם... אני מפרש את זה ככה, ששמואלי אומר שפליאה היא מתאים, היא בעצם סטטוס, בניגוד לאפלטון או לאריסטו, היא סטטוס של ההתבוננות ההכרתית, החוויה החיובית של ההתבוננות ההכרתית שלנו על העולם. חוויה חיובית. עכשיו, המינונים שלהם שונים. אתה יכול להפסיק להגיד, וואו, כל פעם שאתה רואה שקיעה, אבל... כשאתה רואה שקיעה, אתה שמח לעצמך בשקט בלב, וכשהדלת נפתחת, אתה כבר שכחת להגיד, וואו, אפילו אתה שמחה בלב, אתה כבר קצת פחות, כי אחרת כל היום אתה תהיה באקסטזה, ברור. אנחנו מסננים את החוויות, אבל עצם קיומה של המוד הזה, קיים כל הזמן, של פליאה, זה חשוב להגיד את זה. עכשיו אני רוצה לעשות הבחנה, ופה אנחנו מסיימים את הדיון שלנו, התיאורטי, אני לא אפרים, שמואל יעשה את ההבחנה, שימו לב, לתכסיס הבא, או כמעט, סליחה. זה פה היה? הפלא הוא... לא, רגע, לא. רציתי להגיד את זה כבר כאן.
לא, אז כן. לראות את שאינו מצוי. אמרתי את זה כבר, זה היה אמור להיות בכלל. תראו מה כותב שמואלי, איזה גאון. שמואלי מבחין בין שני סוגים של פליאה. הוא אומר, יש פליאה שהיא יחסית. פליאה יחסית. כשאני רואה משהו שאני אומר, וואו, איך זה יכול להיות? משהו שהוא חריגה מהסדר של הטבע. נס. זה הנס. כלומר, אני אומר משהו, איך זה קרה? אין לי מושג. ואז אני אומר, וואו, אני לא יודע מה זה. שמואלי כמובן יקטין את זה מאוד, ויגיד שזה מצב חריג, זמני, חולף, משתנה, שלא מחזיק לאורך זמן, כי הוא לא נשען על משהו. הוא לא נשען על תבונה. הוא נשען על חוויה. כן, אני בכלל חושב שראוי היה להבחין את החוויה הזאת למשהו אחר, אבל שמואלי מגדיר את זה כסוג של פליאה. שאני רואה משהו, לא סביר, לא טבעי. כמו? שאני תופס משהו כבלתי טבעי, שקרה משהו לא טבעי, שהוא נס. כל מה שמגדירים כנס, כמשהו שאני לא יודע להסביר אותו. אבל הוא קרה, ואני מתפלא, אז תחושת הפליאה היא פליאה. יכול להיות שזאת פליאה שאפשר להפריד אותה מהפליאה התיאורטית הגדולה. אבל הוא אומר, יש פליאה מוחלטת. זה שזה פליאה ולא אבסורד, זה בגלל שזה חיובי בעיניך. בגלל שזה חיובי בעיני המתבונן, בדיוק. יפה, אני פה מתחיל דיון חדש בשאלה האם זו פליאה, אם אפשר להגדיר את זה כפליאה. אבל זאת חוויה של השתאות. כן. גם שמואלי מפריד בין השתאות להשתוממות. נורא יפה, וגם הולך על השפה העברית פה מאוד חזק, אני פה קיצרתי לכם. השתוממות היא משיממון, מזה המילה שואה. כשאני מסתכל על משהו, ואני משתומם במובן, משתומם במקור השלילית. אתה משתומם נוכח האבסורד, נוכח הזוועה. כן. הבלתי אפשרי, אתה לא נתפס. בא עם חוסרון. זה לא נתפס, כן. השיממון הוא לא נתפס. כן. בזוועתו. והפליאה, הפליאה היא לא ההשתוממות, אלא היא ההשתאות הקוגניטיבית על משהו חיובי שהוא קורה. כן. בסדר? היא לא ההשתאות, היא ההתפלאות, היא ההסתדרות, לא צריך להגיד את זה. היא ההורמוניה בעצם של הדברים שהם מסתדרים עם זה. ואני רציתי לחבר את זה לקאנט כדי להגיד שאין ספק לפי דעתי שהחוויות החיוביות ארוכות הטווח הן החוויות הקוגניטיביות התבוניות. אלה שמחזיקות אותנו כמסתדרים בעולם. שהשמש שוקעת בזמן, וזה יפה, והכוכבים נראים מדהים בשמיים, הייתי מחבר את זה לעוד כמה תיאוריות שאין לנו זמן לפתח אותן, אני אגיד אותו בקצר, ממש בקצר. אני אוהב את התיאוריה הזאת שאני המצאתי אותה לא מזמן, שנקראת תיאוריית הנודדה. סתם, לקחתי את זה מקליפורד גירס, לפי דעתי, הוא מפתח את זה לא מעט. מה זה? אני פשוט המצאתי את המושג שנדנדה. מה זה נדנדה? למה אנחנו נהנים בנדנדה? למה אנחנו מתנדנדים בגיל 5 ונהנים? זה לא מסוכן להתנדנד. נכון? אבל אנחנו נהנים כי זה מסתיים טוב. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מגרדים את הבעיה, אנחנו כל בעצם, אני לא נכנס פה שלא עובד, הגירץ טוען שיש תדרים, שאנחנו זקוקים כל הזמן לאתגר אותם, מבחינה עצבית, צריכים לאתגר אותם. אנחנו לא יכולים להישאר קבוע, קבוע לא טוב לנו, לאדם, להומו. לא חשוב, אז האתגרים. עכשיו, אני חושב שמבחינה תרבותית, זה שאמא מחבקת אותך אחרי נדנדה, ואתה נופל לזרועותיה, גם כשעושים נדד וזורקים ילד ותופסים אותו, הוא מפחד קצת, אבל הוא שמח. זה מעניק, זה מחזק את חוויית האמון בעולם. זה מתחבר לנושא הפליאה, זה מחזק את המושג ש... למרות שהטבע מסוכן, אנחנו מחזיקים אותך הכל טוב. בסדר? יש בזה אלמנט מקורב. אני ככה חרבתי קצת, אבל... אני חוזר, בוא נחזור רק לפליאה, להבדיל מהנס. ניסים מבוססים על רעיון, שאין לי מה לעשות עם זה, זה קרה לי, זה תקף אותי. אין לי מה לעשות עם זה, חוץ מלהשתאות. וזה פשוט קרה. פליאה וסגב בנויים על רעיון של הכרה. ניתן לפתח אותם, ניתן לשכלל אותם, ניתן לעשות עם זה משהו. וזה מייצר אצלנו חוויית אמון. ואני ממש מקווה שאנחנו ניקח את העניין הזה, כזכור לכם, לפתח את זה, והתבונה, מי שקרא קצת מורה נבוכים, ולאו דווקא יודע שהמושג אור, מתחבר בדיוק לזה, תמיד לתבונה, נכון? כי אנחנו רואים באמצעות התבונה,
ולהבדיל מהחושך, האור מאפשר לנו לסדר את העניינים נכון יותר. רציתי לחבר את המושגים האלה ככה בערב חנוכה, ואני מקווה שזה קצת מפתח דיון פה ושם, ובמפגשים באים שלנו, אבישי יבוא וילמד קצת על המושגים של אמנואל קאנט, איך הוא סידר את המוסר, כי אצל אמנואל קאנט, האדם מחוקק את המוסר, זה מנגנון סופר מרתק. איך האדם יכול לחוקק את המוסר? ולא אלוהים, ולא איזה חברה חיצונית, ולא סמכות מבחוץ. האדם עצמו מחוקק מוסר, זה מנגנון בפני עצמו שצריך להכיר אותו. נמשיך ונעסוק בזה, בעוד איזה אדם בצלם שלנו, במפגשי אדם בצלם בקרוב. ועכשיו אנחנו עוברים לדיון הנוקב, ולכן בשלב הזה אנחנו נשארים איתנו הזום, כל חברינו בזום, אבל את ההקלטה אנחנו מסיימים.